שלום פרופסור חיים אביב. שלום לך דוד. אתה יושב ראש חברת הביוטכנולוגיה פארמוס. ולא רק שאתה יושב ראש החברה הזו, אתה בעצם הייתי אומר חלוץ הביוטכנולוגיה הישראלית. נכון? זקן הביוטכנולוגיה. זקן, זה כמו זקן המקובלים, זקן הביוטכנולוגיה. זקן הביוטכנולוגיה. מה זה אומר? מה, היית ראשון שהתחיל לעסוק בביוטכנולוגיה? לא הייתי ראשון, הביוטכנולוגיה בכלל הייתה הרבה לפניי וכן הלאה, אבל אפשר להגיד שבשנת 78-9 התמזל מזלי ופתחתי דרך וכיוון במחקר או במציאות הישראלית של ביוטכנולוגיה תעשייתית מודרנית. מה היית לפני כן? פרופסור במכון ויצמן? הייתי פרופסור במכון ויצמן. חקרת כמו הרבה חוקרים במעבדה? חקרתי תהליכים ביולוגיים נפלאים של כיוון גנים, בקרה של גנים, איך מתבטאים ולא מתבטאים ואיזשהו קשר למחלות וכן הלאה. מה, והיה לך משעמם פתאום? לא, בכלל לא, היה לי מאוד מעניין, ובמובן מסוים זה היה חסר לי הרבה מאוד שנים, עדיין אולי ההתרחקות מהמחקר הבסיסי או הטהור. אבל הגעתי למסקנה שהעתיד המחקר המדעי הטהור תלוי במחקר שימושי פיתוח מוצרים. באמת? ללא זה, ללא האיזון בין השניים, אי אפשר לקיים מחקר בסיסי מסגשג. כי בדרך כלל במקומות שאתה בא מהם, כמו מכון ויצמן, שזה מין, אתה יודע, יש בה משהו אליטיסטי, אקדמי, הם מתייחסים בבוז למי שהולך לעבוד בחברות כאלה ומנצל את המדע שלו בשביל כל מיני חברות שהמטרה שלהם בסופו של דבר היא להרוויח כסף. תראה, הדברים משתנים, וכך היה באמת עד לפני אולי 10 שנים, אבל אני חשבתי שאי אפשר לספק עתיד מבטיח ומעניין ואתגרים למדענים צעירים בלי שיהיה פתרון לכישרונות שלהם במסגרת אחרת. כי הם צריכים לפרנס ולהרוויח כסף? כי אי אפשר להגדיל את כמות האנשים שמועסקת במחקר אקדמי עד אינסוף. זה מוגבל בשיקולים, תקציבים וכדומה. אני שמח שהיום עשיתי לא מזמן את המאזן. במובן הזה, את המאזן שלי, של הביוטכנולוגיה. של החיים שלך, של הדרך שבה... בהקשר הזה, אבל גם בהקשר כללי, איפה הביוטכנולוגיה עומדת היום, ואני קצת הופתעתי לטובה. מועסקים היום חוקרים בתעשייה, בכמות כמו באקדמיה. כ-2,500 חוקרים באקדמיה, וכ-2,500 חוקרים בתעשייה. וזה טוב. לפי דעתי זה טוב. התעשייה הגדלה, ממשיכה לגדול לשמחתי, האקדמיה לא כל כך גדלה. ואני חושב שזה טוב, והחיבור הזה בין השניים, ושיתוף הפעולה בין שני הגופים האלה, מחקר בסיסי אקדמי, מחקר שימושי תעשייתי, הוא טוב לשני הצדדים. תגיד, זה כמו, זה גט קריטות כזו? למשל, אם מישהו הולך לעבוד מדען, הולך לעבוד בחברת ביוטכנולוגיה, ואחר כך, לא יודע, לא הולך לו, שהוא לא רוצה להמשיך, הוא יכול לחזור או שזהו? זה... הלכת, לא תחזור. בארצות הברית נפוץ מאוד ההליכה לשני הכיוונים. בארץ זה עדיין פחות נפוץ. כי יש בזה משהו מפרה, וחבל שהוא לא אפשרי. אבל בדיוק ככה, לדעתי יש... האקדמיה יכולה להיות מופרד, ולדעתי מופרד בכל מקרה, מהפעילויות המדעיות שיש בתוך תעשייה. התעשייה היום זה לא... אריזה וכדומה. זה פיתוח תהליכים מאוד מתוחכמים, פיתוח תרופות ברמה מאוד גבוהה. הרבה מהמחקר שנעשה בתעשייה יכול היה להיות במקום מכובד בתוך האקדמיה. הוא עובד לפי לוחות זמנים אחרים, לפי מטרות מוגדרות. מה זה בעצם ביוטכנולוגיה? אני שמח כי יש לי פה את האיש שכתב את הערך ביוטכנולוגיה באנציקלופדיה העברית. אז אתה בטוח יודע להגיד לי מה זה. או שמה לא? האמת היא שההגדרה של ביוטכנולוגיה הולכת ומשתנה, ואם הייתי צריך לכתוב היום את הערך הזה, אולי הייתי כותב אותו קצת אחרת, כי המציאות משתנה. ביוטכנולוגיה יש לה אולי את הוורסיה העתיקה, זה תעשיית יין, תעשיית בירה, וגם תעשיית לחם. זה ביוטכנולוגיה? זאת אומרת, אם אני יינן או מנהל יקב, אז אני... אתה עוסק בביוטכנולוגיה, כן. תשמע, נפלא. אבל ביוטכנולוגיה מתוחכמת, מודרנית,
עוסקת במניפולציה של גנים, בהבנת תהליכים ברמה הכי עמוקה של התהליכים הביולוגיים כדי לפתח מוצרים, תרופות או צמחים מהונדסים. וזה הולך ומשתנה, הביוטכנולוגיה ממציאה את עצמה מחדש עכשיו, כשאנחנו מדברים היא ממציאה את עצמה תגיד, מחדש. תגיד, איך באמת עבר עליכם כל המשבר האחרון של, של ההייטק בעצם? אתם גם חלק מההייטק נחשבים. אנחנו גם חלק מההייטק, אבל לשמחתי הביוטכנולוגיה נפגעה הרבה פחות מההייטק האלקטרוניק, מחשבים ואלקטרוניקה. אני מאמין שזה כתוצאה מהעובדה שביוטכנולוגיה מפתחת מוצרים שהשוק צריך אותם באופן בעליל. זה לא צורך שמייצרים. זאת אומרת, הרי הרבה מאוד בחברות הייטק מייצרים גם את הצורך. ביחד עם זה שאתה מייצר מוצר, אתה מייצר את הצורך למוצר. אנחנו בעיקר, רוב הביוטכנולוגיה עוסקת בפיתוח תרופות או בקשרים חקלאיים. זה פיתוח מוצרים. אנשים חולים וממשיכים להיות חולים. ויהיו עוד יותר חולים. כשהאוכלוסייה מזדקנת, אנשים יהיו עוד יותר חולים, וצורך בתרופות חדשות ויותר ויותר תרופות. יש הרבה מחלות שאין להם פתרון, ויהיו יותר כאלה. כן, יגלו עוד מחלות חדשות? יגלו, ככל שהגיל, גיל האוכלוסייה עולה, תוחלת החיים עולה, יהיו יותר מחלות ומתגלים. יש לנו מספיק מחלות לטפל מהן גם היום. אז זה כמו להיות קברן, זה הג'וב שתמיד יהיה לו ביקוש. תמיד יהיה צורך בתרופות. להבדיל, בתרופות כן. יותר ויותר טובות. ויש, המציאות היא שהתרופות הנוכחיות טובות מאוד, אבל יש מקום לשיפורים. תגיד, מה אתם עושים בעצם בפרמוס? פרמוס מפתחת מולקולות, תרופות, לשורה של מחלות. חלקם הגדול באזור המוח, בעיות של מוח. התרופה המובילה שלנו, דקסנבינול, נמצאת בניסיונות קליניים מתקדמים ב8-9 ארצות אירופאיות בקרוב. שמה זה אמור לעשות? מה התפקוד שלה? לטיפול בנפגעי ראש מיד אחרי הפגיעה. זאת אומרת, כדי לעצור את ההידרדרות ואת הנזק המוחי שיש לנפגעי ראש. מה זאת אומרת? מה קורה אצלם? מה, שנפגע ראש, אז מה? אז זה לא רק החלק הפגוע הוא ש... נפגע ראש, גם בפגיעת ראש של תאונות דרכים או נפילה מגובה, וגם בשבץ מוחי ועוד הרבה מחלות יותר קרוניות, הפגיעה עצמה מפעילה שורה של תהליכים ביוכימיים שבסוף גורמים לתמותת תאים. מופעלים באופן כללי שני סוגי תהליכים, שני מסלולים. מסלול אחד מופרש חומר שגורם למוות של תאים, מסלול שני דלקתיות, נוצרת דלקתיות, כמו שאתה מקבל מכה ביד. אז זה כאילו התאים מדביקים אחד את השני. זאת אומרת, התאים שנפגעו מדביקים תאים שהם יותר, שהם עדיין בריאים, אבל הם... במובן מסוים, התהליך הוא ש... תא מוח שנפגע, מפריש חומר רעיל, רעל, שמשכנע את התאים השכנים, גורם להם למות גם כן. מה, הוא מדבר איתם בדברי פיוס וריצוי? זה מין קומוניקציה בין תאית, וזה מין גלי נפץ כאלה, אם אתה רוצה. הדף. שולחים גלי הדף כאלה שמתפשטים. אז אתם שמים פה איזה מין חומה, מנסים... הבסיס האופטימי לעניין זה, ככל שאנחנו עכשיו מבינים את התהליכים האלה יותר ויותר, מעורבים בזה דרך אגב הרבה מאוד גנים, זה תהליך די מורכב, זה נותן בסיס לאופטימיות, זה אם אתה נבין את התהליכים האלה והתרופות יעשו עצירה או יורידו את הרמה של הדברים האלה, אפשר לעצור ולהציל נזק מוחי. אבל אתה יודע, מה שהופתעתי זה שבעצם הפיתוח הזה מקורו בחשיש, וחשיש הוא מריחואנה. הוא מקורו בראש של... של החוקר, זה המקור. פרופסור משולם. פרופסור משולם לדקסנבינול, לתרופה המובילה שלנו לפגיעות ראש. אנחנו מפתחים בנות שלו, נגזרות שלו, על ידי צוות די גדול בתוך פרמוס, שהם לשבץ מוחי ולפגיעות אחרות. פרופסור משולם, שקיבל פרס ישראל לפני שנתיים, עבד על חשיש הרבה מאוד שנים, והוא הגיע למסקנה שבתוך חשיש, יש שתי פעילויות, פעילות אחת שהיא גורמת לפסיכוטרופיה, גורמת לכיף של החשיש, ומרכיב שני שמותואר כבר באופן היסטורי בספרות העתיקה,
וגם בניסיון הפרקטי של דברים נוספים, למשל טיפול בכאב או טיפול במולטיפל סקלרוזיס, הטרשת נפוצה. והוא החליט שצריך שאולי יש דרך להפריד ביניהם. אז חשיש זה חומר טבעי שיש לו הגדרה של הטיה שמאלית, ככה הטבע הוא... מה זאת אומרת הטיה שמאלית? חשיש הוא שמאלני? הטבע בנוי כך שהוא ברובו הגדול שמאלי, לא שמאלני אבל שמאלי. זה הגדרה של הטיית אור, מולקולה לא סימטרית, מקרינים לאור, מטה את האור שמאלה. ככה בנוי הטבע, חומצות האמינו, כולם אל וכדומה. אז זה חשיש, כמו יד שמאל. הוא סינתז, סינתזה דנובו, סינתזה במעבדה, לא, חומר... לא משהו שהוא הפיק לא מהחשיש בכלל, בטבע. הפך, זה תהליך די קשה, שהוא דמוי חשיש, אבל יד ימין. זאת אומרת, הם זהים כך, אבל הם לא כך. הם הפוכים, בצדדים שלהם. החומר דקסנבינול, שמשולם סינתז, פרופסור משולם סינתז, לא מתקשר לרצפטורים של חשיש, ולכן לא גורם... אז זה לא גורם לכיף, למשל, לחולה פגוע ראש שיקח את זה. בהחלט לא. בטווח ארוך אולי, זה יגרום לו להיות בריא, ואז הוא יהיה מבסוט. ובין השאר, בתוך כדי הסינתזה הזאת, הוא סינתז חומרים דמויי חשיש, פי 100 יותר פעילים מחשיש. מה אתה אומר? והוא לא עשה בהם שימוש מסחרי, אני מניח. לא. זה לא, אפילו לא שימוש מעבדתי. כן. מעבדתי כן, ככלי מחקר. תגיד, אז אתה כאדם דתי עוסק בעצם בכל מיני דברים שהם יש בהם שינוי בריאה. אתה יודע, תכף מדברים על זה שחברות הביוטכנולוגיה, אתה יודע, ישעתקו בני אדם. טוב, זה נושא... ואתה גם עמדת בראש הוועדה שעסקה בפיקוח הזה. הוועדה הלאומית, הייתי יושב ראש הוועדה הלאומית לביוטכנולוגיה, שאמורה לייעץ לממשלה במדיניות ביוטכנולוגיה. זה לא קרה בפועל. אחרי שנתיים ראיתי שהממשלה לא בדיוק... לא מקשיבה. מקשיבה, אז התפטרתי. וכתוצאה מזה היה לי חשיפה על השאלות האתיות. אבל דרך כלל, בריאת מולקולות, סינתזה של המצאת מולקולות, זה גם בריאה. זה בריאה, אתה ממש בורא, נכון? אז לא רק לברוא בן אדם זה בריאה, יש גם בריאת תרופות חדשות, בורא רפואות, הקדוש ברוך הוא בורא רפואות. אבל השאלות האתיות הרציניות הן שכפול בני אדם, או מה שהיום יותר במוקד, זה embryonic stem cells, זה תאי גזע עובריים, ואני מאמין גדול ש... הבעיה האתית היא הפוכה, הבעיה האתית, אם אנחנו יכולים לנצל את ההמצאות האלה כדי לשפר את חיי האדם, למנוע סבל ולהציל חיים, אז יש לנו מצווה לעשות את זה, ולא להימנע מלעזור לאנשים. כי הרבה מאוד ארגונים דתיים יוצאים בשצף קצף נגד זה. התערבות במעשה הבריאה, התערבות במעשה בראשית, יוהרה כלפי האל. אז יש כמה טיעונים נגד, או בין המתנגדים, שזה בעיקר דתי הכנסיות הנוצריות. דתי, לפי הבנתי הצנועה של היהדות, אני חושב שאנחנו שותפים לבורא, בצלם אלוקים ברא את האדם, ואנחנו שותפים לבורא בבריאתו. הבריאה של הבורא היא פגומה, זו עובדה מציאותית. אלוהים ברא את העולם פגום? יש בסיס במדרשים, הוא ברא את העולם פגום כדי שיהיה לנו הזדמנות להשתתף איתו, לתקן את זה. יש לנו חובה לתקן. זאת אומרת, זה כמו איזה אב ש... עומד עם הילד שלו והם בונים משהו ככה מצעצועים, מקוביות, ואז הוא משאיר את המשהו. אנלוגיה יפה שלא חשבתי עליה, אבל אנחנו צריכים להשלים את הקוביות החסרות. הבריאה, אנשים חולים, אנשים מתים. הבריאה, יש הרבה נכים. אבל אף אחד לא ביקש לך לייצר בני אדם. אוקיי, אז קודם כל, תיקון הסבל האנושי, הוא בוודאי שותפות, אנחנו צריכים להתנהג באחריות כשותפות. בוא נגיד שזה בסדר, אבל בוא נאמר, נגיע למצב שנוכל לברוא בני אדם, וכפי שאנחנו רוצים שהם יהיו. א', אנחנו לא יודעים, הטכנולוגיה הזאת לא קיימת, אבל אני הולך רחוק יותר. אני אומר שאילו היינו יכולים לקחת DNA, אינפורמציה של DNA, ולבנות מזה בן אדם.
לוקחים את את האינפורמציה ומזה הם תרגמים. והשאלה האתית היא האם אנחנו יכולים לבנות בן אדם בריא והגון ומתנהג בצורה טובה, האם אסור לנו לעשות את זה? שאלה קשה. דעתי היא שאלה חשובה, קשה. התלבטתי, אני אישית התלבטתי בעניין הזה מספר שנים. כן. והגעתי למסקנה שאילו יכולנו, היה... אין, אנחנו צריכים לעשות את זה. באמת? כן. במקום שלך כאדם דתי ואדם מוסרי ואדם שמקפיד על אתיקה, שאנחנו צריכים לעשות את זה? הטיעון, זאת אומרת, עצם ההשתתפות בבריאה, אמרתי כבר קודם, זה בסדר. בוא נניח את זה. עכשיו, פה זה לא השתתפות, פה זה ליצור ממש. הטיעון השני, שמה זה ינוצל, שמה הטכנולוגיה הזאת תנוצל על ידי הבין לדנים עכשיו, הסדאם חוסייני, מה, איך זה יהיה תנוצל על ידי בין לדנים? שהם ינצלו לשכפל את עצמם. ולכן, בוא... אני בטוח שסדאם חוסיין לא מעוניין לשכפל את עצמו, כי אז הוא יחתור תחתיו. זאת בדיוק, קודם כל, טענה אחת. אני מכיר, נניח, אגומניאקים, דמויי סדאם חוסיין, אני לא פגשתי את סדאם, אבל דמויי סדאם, ויש מלא, יש הרבה כאלה בעולם, הם לא כל כך מעוניינים לשכפל את עצמם. אבל נניח, בשביל הפיקציה, הם ירצו לשכפל את עצמם. הם לא יכולים, גם אם המטען הגנטי של... צץ של משוכפלי סדאם חוסיין, הם יהיו אנשים אחרים, כי המטען הגנטי, יש מותר האדם על המטען הגנטי. אני אומר, המטען הגנטי הוא מרכיב חשוב, חשוב מאוד, הוא 50%, 60% מההתנהגות, אפילו 70%, עדיין יש הרבה מאוד השפעה לחינוך ולסביבה ולמה שיש בתוך השער הרוח של האנשים. ואני אומר באופן כללי, זה דבר כללי שיש לי ביסוס לפחות מדרשי, אני לא איש הלכה, אני יותר איש מדע ופילוסופיה של מדע בקונטקסט היהודי. אם אנחנו, זאת אומרת, כל פיתוח יכול להיות מנוצל לרע, אבל זה לא בדיוק אחריותנו. ויש בתלמוד סיפור יפה, כשישעיהו בא לחזקיה ואמר לו, אתה הולך למות גם בעולם הזה, גם בעולם הזה. הוא אומר, למה? אני הייתי בן אדם טוב. הוא אומר, כי לא הולדת ילדים. בגלל שהוא נמנע מהבאת ילדים לעולם. נמנע להביא ילדים לעולם, כי הוא ראה ברוח הקודש שצאצאיו יהיו עובדי אלילים. אז ישעיהו אומר לו, לא, אתה צריך לעשות את מה שמוטל עליך, ושהקדוש ברוך הוא ידאג הלאה. אנחנו צריכים לעשות, אם אנחנו יכולים לתקן, להביא תועלת, לעזור לאנשים, למנוע סבל, חובה עלינו לעשות את זה ולעשות תקנות כדי לצמצם את הסיכוי שמישהו ינצל, אבל לא להימנע מלפתח, שמא מישהו ירצה לנצל. המושג הזה של תיקון. הדבר השלישי, שכך פשוט לגמור את התמה הזאת של טיעונים נגד של החוגים הנוצריים, בעיקר נגד שכפול וסטם סלס, זה זכות העובר, זאת אומרת, זכות הביצית המופרד. ביצית מופרד, בת יומה, לפי הטיעון הנוצרי, לפי ההלכה הנוצרית, היא כבר יצור. לפי היהדות לא, ממש לא. וחיסולה היא רצח. לפי היהדות, כמה לפי הבנתי, עד 40 יום. זה לא דבר שרצוי לחסל, וצריכים... אבל אם יש לך מטרה טובה, למה לפגוע בביצית המופרד הזאת לשם... תיקון, לשם פיתוח, לשם עזרה, אז זה נראה לי בסדר. המינוח של תיקון מאוד קרוב ללבך, אני שם לב. כל הזמן אתה מזכיר תיקון, תיקון, תיקון. מה זה? תראה, לדעתי זה פה משתלב לי גם התיקון המדעי, זאת אומרת, לתקן, גם במדע אנחנו מתקנים. אנחנו אולי עוברים ממין אבולוציה מדעית בין המדע בשלבים היותר עתיקים שלה, היה תיאור הבריאה, אם אפשר להגיד כך, הבנה של התהליכים ברמה המולקולרית, ועכשיו התערבות יותר אינטימית כדי לשפר הנדסה גנטית ושכפולים וכדומה. וזה מצאתי את עצמי עם מקבילה מאוד מעניינת של תפיסה קבלית פילוסופית של תפקיד האדם זה לתקן. זה לא רק לתקן את הבריאה, אלא לתקן גם במובן של מעשים טובים ובמובן הרוחני. תשמע, כאילו זה שילוב מאוד... האבולוציה המדעית והאבולוציה הרוחנית מגיעים פה לאיזושהי נקודת חיבור מאוד מעניינת. זה מאוד משונה לשמוע אדם שהוא מדען רציני מאוד, גם עוסק בטכנולוגיה, דתי, שמערבב ככה תחומים לכאורה סותרים, גם אבולוציה, גם קבלה,
גם יהדות. אני קורא לזה רקומבינציה. אנחנו רקומבינציה. זה ההפרדה הזאת בין מדע ודת ורוח בכלל, היא לא בריאה, היא לא בריאה לא למדע ולא לאנושות או לדתות בכלל. החיבור ביניהם, אני חושב שזה אחד הדברים המאפיינים דווקא את היהדות במובן העמוק שלה, של לא להפריד, הפרדה, לא להפריד, זאת אומרת, הכל אחד, זה גם כן נתפס פה במושג העליון הזה של האחד, זה הכל, הכל אחד, זאת אומרת, אם יש בורא אחד, אז זה לא יכול להיות מופרד, זה הכל צריך להיות מחובר, וזה הפרדת נטיות לפי מושגים קבליים, אם מפרידים בין הדברים האלה. במאמץ לחבר ביניהם, לשלב ביניהם, לאזן ביניהם. אז מה, יש לך זמן לקרוא ככה קבלה, להתעניין בקבלה? הרי אתה מנהל חמש, לא יודע כמה, חברות. רק את פרמוס. אבל יש לך מורה, והקמת את ביוטכנולוגיה כללית, עזבת, הקמת עוד כמה חברות. פקטור, את ביו-IT, יש לך זמן? מה? תראה, הזמן זה פונקציה, זאת אומרת, יש, אם כל שאתה יותר עסוק, יש לך יותר זמן. זו שאלה של הגדרת עדיפויות. ולמזלנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה גדולה, שבת, אז זה ודאי מכריח להוציא אותך מעולם המציאות לאיזשהו עולם רוחני. אבל מעבר לזה, אני משתדל לקרוא הרבה, גם ספרות, וגם... למה, אתה מרגיש שזה מעשיר אותך כמדען? זה משאיר... כי אני יודע, רוב המדענים שאני מדבר איתם, לא קוראים שום דבר חוץ מחומר מקצועי. זה תמיד, גם כשהייתי סטודנט, לפני בחינות וכדומה, בשבת הקפדתי לקרוא תורה, יש פה תנ"ך, לקרוא ספרות יפה, ואני משתדל לאזן בין השניים. זה מוסיף לי כאדם, לא מוסיף לי כמדען. אני יודעתי, זה גם מוסיף לי כאדם, כי המוטיבציה המדעית, יש בתוכה צדדים רוחניים גם כן. כן? יש רוחניות במדע? יש רוחניות במדע. זאת אומרת, קודם כל דיברנו קודם על חיפוש האמת. המדע זה אחד המתודות של ניסיון לברר את האמת. זה מאמץ אינסופי לברר את האמת. זאת אומרת, כי במובן הזה זה גם כן נתפס לי בתוך קונטקסט דתי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, השם אלוהים אמת, ואנחנו כמדענים עושים, זאת אומרת, מחפשים את האמת. אז זה הפילוסופיה המדעית במובן הזה היא, לדעתי, היא בוודאי לא מזיקה, היא טובה. פרופסור חיים אביב, תודה שהקדשת לי מזמן.